שלום למאזינים, שלום הרב אמנון. שלום וברכה. הרב אמנון, אנחנו נמצאים פרשת ויצא, פרשה רבת תהפוכות, אבל דומה שמה שמקרין עליה יותר מכל, זו אהבת יעקב לרחל, היו בימיו ועיניו כימים אחדים באהבתו אותה, וכל מה שקורה מסביב. וגם האהבה הזאת מעלה מספר שאלות, ואולי נתרכז בגלל הזמננו הקצר רק באחד מהם. ותר רחל כי לא ילדה ליעקב, ותקנה רחל באחותה, ותאמר ליעקב, הבלי בנים ועם עין מיתה אנוכי. באמת, אישה עקרה שהמוות טוב לה מאשר חיים ללא בנים. ומהי תשובת יעקב אליה? ויחרעף יעקב ברחל ויאמר אתך את אלוהים אנוכי אשר מנע ממנה פריבתן. ממך. אשר מנע ממך פריבתן. בוא נראה את אלקנה שמנסה לנחם את חנה אשתו ואומר לה, אלוהה אנוכי טוב לך מעשרה בנים. אני חושב שיכולות להיות נחמות גדולות יותר. אבל זה מה שצריך לומר, ויחרעף יעקב ברחל. למה הדבר הזה קורה? כן, ובלשון חזל, וחיכך עונים את המעוקות, חייך שבניך עומדים לפני בנה. והוא אומר להם, אל תראו כי תחת אלוהים אני. כלומר, זה ממש... כן, נכון, יוסף אומר. מדויק. אבל השאלה היא באמת שאלה, פשר התגובה הזאת של יעקב ביחס לרחל. דומני שזה מתקשר לשאלות שרמזת עליהם אולי מקודם, לאהבת יעקב לרחל. זאת אהבה לא כל כך שגרתית בתנ"ך, איזושהי אהבה ממבט ראשון, מה שקוראים אהבה מהסרטים, מהשנייה הראשונה שיעקב רואה את רחל, הוא רץ אליה, וישק יעקב לרחל, וישא את קולו ויבק, ויהב יעקב את רחל. מה פשרה של האהבה הגדולה הזאת של יעקב לרחל? דומני שאם אנחנו מחפשים את השאלה מדוע יעקב מתאהב כל כך מהר ברחל, היא נמצאת בפסוק אחד. ויהי כאשר ראה יעקב את רחל בת לבן אחי אמו, וצון לבן אחי אמו, ויגש יעקב ויגל את האבן מעל פי הבאר, ויש כצון לבן אחי אמו. שלוש פעמים בפסוק מוזכרת כאן לא רחל אלא אמו, רבקה. פעם אחת רחל, ושלוש פעמים אחי אמו, אמו, אמו. מן הסתם, רחל, בת לבן אחי אמו, הזכירה במראיה את רבקה, אמו האהובה והאוהבת. היה קשר מיוחד בין יעקב לבין רבקה, דיברנו על זה בשבוע שעבר. ועל כן, הסיבה גם, וישק יעקב לרחל, וישא את קולו ויבק. למה הוא בכה? אז מורנו הרב עמיטל סיפר פעם שהם שאלו את הרבה איך ייתכן שוישק יעקב לרחל גוואלד, אז הרבה אמר הוא מיד עשה תשובה שנאמר וישא את קולו ויבק. אבל אם נרצה על דרך הפשט אז נאמר כך ש... וזה קשור אחד בשני, למה עכשיו הוא מתחיל לבכות? כי עכשיו שהוא רואה את רחל הוא פתאום נזכר באמא והוא מתגעגע לאמא ולכן הוא בוכה. אז כל הקשר הזה בין יעקב לרחל התחיל מאיזשהו ראייתו של יעקב את רחל כבבואתה של רבקה אמו. ועל כן כאשר הם מגיעים לשלב של מצוקה, מן הסתם יעקב ציפה שרחל תהיה כמו אמא שלו. הרבה פעמים בעלים סוברים שהאישה שהתחתנו איתה תנהג בדיוק כפי שאמא שלהם נהגה. וכך גם יעקב כנראה חשב, כאשר רחל נמצאת במצוקה, היא תנהג כפי שרבקה הייתה במצוקה. אנחנו יודעים מה עשתה רבקה כשהיא הייתה במצוקה. והתרוצצו הבנים בקרבה, ותלך לדרוש את השם. ופתאום באה רחל ואומרת משפט שאומנם בא מתוך מצוקה, אבל הוא בוודאי לא פשוט מבחינה אמונית, הבה לי בנים ועם עין מתה אנוכי. יעקב לפחות עניינית צודק לחלוטין. התחת אלוהים אנוכי אשר מנע ממך פרי וטן, פירושו של דבר, מה את באה אליי בטענות? תבואי לאלוקים, תפני לאלוקים. ובאמת בסופו של דבר, בהמשך הפרק נאמר, ויזכור אלוהים את רחל וישמע אליה אלוקים. כלומר, באמת רחל עשתה כל מיני ניסיונות שונים,
בהתחלה עם בלהה, אחר כך עם הדודאים, אבל בסוף היא כן הבינה שהיא צריכה לפנות לאלוקים. אז יעקב מבחינה שכלית צדק. למה יעקב לא היה רגיש למצוקה של רחל? דומני שזאת התשובה. יש אצל יעקב איזושהי ציפייה שרחל תהיה כמו רבקה, וכשהוא רואה אולי בפעם הראשונה שרחל היא לא כמו רבקה, אז הוא מגיב בצורה שאיננה ראויה, כפי שחזל אמרו, אבל זה הבסיס למה הוא מגיב בצורה הזאת. כן, יפה מאוד. אני רוצה אולי להוסיף משהו. חזל בדרך כלל אומרים, רוב בנים דומים לאחי האם. בואו ניתן את ההקבלה, רוב בנות דומות לאחות האב. כלומר, שבאמת היה ביניהם דמיון, ואתה בדבר הזה, מבלי משים, פתרת עוד שאלה גדולה. זה לא סתם אהבה ממבט ראשון. לכאורה, המקרא מדגיש שהוא אהב אותה בגלל שהיא יפת טוב, יפת מראה, אפס שפסנישט. מתי זאת סיבה כדי להעדיף אישה בגלל העובדה הזאת? אבל הדבר הזה נאמר על רבקה והיא הייתה דומה לה, ובהחלט מקובל עליי שהיא הייתה דומה לרבקה שנאמר עליה, ורבקה אוהבת את יעקב. יחד עם זאת, אני בגבי הטענה של רחל ליעקב, אני אפילו הייתי ממשיך ומקצין את זה. אנחנו מכירים אירועים, וגם רש"י עומד על כך, הוא עומד על כך לגבי למך, זכר צדיק לברכה, עוד מפרשת בראשית, עם עדה וצילה, שאנשים החזיקו שתי נשים, אחת בשביל ילדים ואחת בשביל שתמיד תהיה יפה. אם היא נכנסת להיריון, או אם היא בלידה ומניקה, זה עלול לפגום ביופי שלה. ורחל איפשהו חשדה שזה מכוון אצל יעקב, שהיא תהיה הצילה, האישה יושבת בצילו, ולאה תהיה זאת שיולדת לו ילדים, וזה היה חשד בגלל שוודאי לא היה מטעם יעקב, וזה מה שאומר לה, תחת אלוהים אנוכי אשר מנע ממך פריבתן, אבל בהחלט בדבר ובמהלך שאמרת, אני מאוד מאוד מזדהה ומאוד מאוד מסכים עם הדברים שאמרת. ובאמת אולי רק לסיים במה שפתחנו, היכולת של חזל להרגיש בדמיון כשיוסף אומר לאחיו, כשהם באים אליו ואומרים לו הננו לך לעבדים, והוא אומר להם אל תיראו כי תחת אלוהים אני, אנחנו המקבילות הלשוניות האלה שחזל היו ערים אליהם היטב וראו בזה ממש את העונש למשפט הזה של יעקב. דומני שזה דוגמה יפה. אין ספק, כשהם אמרו חייך שבניך עומדים לפני אבניים, הם התכוונו שם, כשאביך שיבה לפני מותו לאמור, כן. בגלל העניין של התחת אלוהים, אני ללא ספק הם ירגישו את זה. נכון. שבת שלום ומבורך. שבת שלום ומבורך.